לא רק הלב שלנו, הישראלי מתרחב ויוצא אליהם, אל הלוחמים שלנו, חיילים בסדיר, לצד מילואימניקים שעזבו את הבית והמשפחה, אלא גם ליבם של יהודים החיים בחול, של ישראלים שעזבו מזמן את הארץ, אבל משפחה שלהם כאן בעזה או בגבול הצפון, כולם חושבים על החיילים. כשפרצה המלחמה ונתב"ג ננטש מנוסעים, המטוסים התמלאו במקום זאת במזוודות וארגזים, תרומות נדיבות שכבר 73 ימים לא מפסיקות להגיע. אתה כבר נראה לי מומחה, כמה כאלה עשית? בחודשיים האחרונים? לדעתי סדר גודל של איזה 4,000 קרטונים. כל ארגזים ליחידה ספציפית. ליחידה ספציפית. פה זה סוג של לדרמנים. הפנסי נשק האלה זה מצרך מאוד מבוקש. זה השוס הכי גדול? המשקפיים הבליסטיות, לפני כמה ימים קיבלתי הודעה מחייל, פגע רסיס במשקף והציל את החיים של החייל. אוקיי? יודעים על המשמעות של משקפיים בליסטיות. התרומה הזאת היא מצילה חיים. כרגע, כל מפעל התרומות הזה נמצא בסכנה ברורה ומיידית. כל ארגז, כל מזוודה עם סחורה למילואימניקים, לכיתות כוננות או למפונים, צריך לעבור מטבע הדברים בנמל התעופה בן גוריון. הנה, לפי הגודל, זה בטח שלי. כן. אחרי זה שדה תעופה תפסנו פה. אבל המטרה טובה, כולם פה מפרגנים. כולנו מכירים את הפרוצדורה. כל מזוודה כזו עם טובין אמורה להיות חייבת ב-17% מע"מ ובאחוזים נוספים של מכס תלוי במוצר כשהיא נכנסת לישראל. אבל מדובר בתרומות, אי אפשר לבקש מהתורמים גם לשים מזומן רק בשביל מע"מ או מכס. לכן עם תחילת המלחמה, כשמבול הסחורות הגיע, מדינת ישראל נאלצה לייצר מסלולים הגיוניים ולא מורכבים לכניסת הסחורות בתרומה, גם ברמה הטכנית, אבל גם ברמה הכספית. ובמילים פשוטות, ועדת כיסוי המיסים של משרד האוצר שילמה את המיסים על המוצרים שנכנסו לישראל. למי היא שילמה? לעצמה, לקופת המדינה. כסף מכיס עבר לכיס אחר, ככה זה, כי אין חוק שמאפשר הכנסת תרומות פטורות ממכס. כל זה תרומות מאנגליה שהגיעו עכשיו. מדהים, מדהים, מדהים. תרומות ציוד לחיילים. זה לא שמגיעות הן הסתם מזוודות של אנשים. הכל נעשה בהתאם לקריאות של חיילי המילואים. הודעות כאלו, תחושות קשות, מנסים להשיג נשקים, חסר לנו, ברכיות וחלפסים, עומד לרדת גשם. ברכיות לפחות אחד לחייל, חלפסים, מתמים, אנחנו 300 פלוס לוחמים, ואין כלום, לא מצליחים להשיג. ואותו חייל מילואים מסביר, חליפות צערה, נגד גשם, התחיל לטפטף, מחר יורד גשם חזק. מדובר במילואים נקמה הצפון, וזו רק הודעה אחת. One of the things that we're still missing is tactical helmets. These are helmets that are on our heads basically 24/7, and the difference between a good helmet and a great helmet is huge. I invite you to click on the link below to donate directly to our unit. We're trying to raise money to get more of these for our unit so we can get all our soldiers the proper gear so they can be as comfortable as possible throughout the day. כמו דוטן, גם ארז וסימבה, זוג חוקרים פרטיים, עזבו את העבודה שלהם בשבעה באוקטובר, ומאז הם נכנסים ויוצאים לנתב"ג לשחרר מזוודות מלאות בתרומות. את הציוד גם הם מסיעים הישר לשטח. תודה רבה לכם, כל הכבוד. תענוג, אנחנו מודים לכם, רק תיקחו. ולא מדובר רק בציוד למילואימניקים, אלא גם למפונים. יש להם ברעננה מחסן ענק, מלא בסחורות, הכל מגיע מחול. וואי, זה מדהים, תודה לכם, תודה, תבורכו בכל. כל הדברים האלה שאני רואה כאן, רק מה שיש לכם פה סחורה של הגיע בטיסה אחת. אוקיי. כמה זה שווה? 120 אלף דולר. אם היית צריכים לשלם על זה מס ומע"מ ואת כל המכסים. זה עוד איזה 30 אלף דולר. 30 אלף דולר. 30, 40 אלף דולר יותר. נמשיך בהסבר. תקציב הוועדה לכיסוי תרומות של משרד האוצר עמד השנה, שנת 2023, על 80 מיליון שקלים להרבה פעילויות וגם על מחץ ומעם על כל הציוד הזה שנכנס לארץ. בינתיים נכנסו לישראל תרומות בסך יותר מ-100 מיליון שקלים רק מחודש אוקטובר. אז הכסף בוועדה, איך נאמר בעדינות, נגמר. מה השווי של הציוד שכבר הצלחתם לתרום? קרוב ל-7 מיליון דולר. מה שאפשר לרכוש בארץ, רוכשים בארץ, גם לתרום לכלכלה הישראלית, אבל הרבה אי אפשר לרכוש בארץ, וזה לא מספיק מהר. צהל לא מגיב מספיק מהר לצרכים. לאן זה הולך?
יעלום. היום שומעים התורמים שהוועדה לא תתוקצב מחדש, וזה אומר שהתרומות הנדיבות מחול יחכו במכס, ורק אם צהל יחליט שהוא רוצה אותן, אז הוא ישלם עליהן את המס. המשמעות? לא בטוח שהתרומות בכלל יגיעו ללוחמים שלמענם נשלחו, או שהתורמים ימשיכו בכלל לשלוח אותן. עכשיו שהם שומעים, התורמים שאתה מדבר איתם בחול, שהם שומעים שהם יצטרכו להתחיל לשלם על כל התחורה הזאת? הם משתגעים, הם תולשים שערות, הם אומרים, זה לא הגיוני בכלל. כאילו, הרי המדינה הייתה צריכה לקנות את זה, לא אנחנו. מצב אבסורדי שנצטרך גם לדרוש את זה מהתורמים שלנו לשלם מס על תרומה שהם הוציאו מהכיס. הם יסכימו? אין שום סיכוי. יש 41 מחולות, יש לנו חלפסים שמגיעים, יש לנו פליזים שמגיעים, יש לנו מיילים שמגיעים, הם כבר יצאו לדרך. הם יגיעו לפה, ואנחנו לא מדברים על מייל או שניים, אנחנו מדברים על מחולות. הציוד הזה ייכנס לישראל, ובעצם התורמים יאלצו לשלם על זה את כל המיסים. אם יצטרכו לשלם מכס ומע"מ, פיתחתם אנטיגוניזם מטורף למדינת ישראל על ידי כל היהודים שתורמים. הם יכאב להם לתת את התרומה למדינה ולא ללוחמים. הם רוצים לעזור ללוחמים, הם לא רוצים לעזור לממשלה, הם לא רוצים לעזור לכספים אחרים, הם לא רוצים לעזור לכספים קואליציוניים. אוקיי? זה לא מעניין. מעניין אותנו נטו, הלוחמים, ולשם הם מכוונים את הכסף.